אני? אתה יודע שהוא ייפול לך עוד מעט מה זה? אהה? גם אצלי קפץ, הנה, שניים, שני סרטנים. כן. יו. הם עושים את הבעיות, נו. תרים, תרים, הופ. שון שון, זה לא קרקס פה. תראה, תראה, תראה אותו רגע. תרים. עוד קצת תרים. איתי, מה זה? טוב, אחד אף לנו ואחד נשחרר, נכון? כן. יאללה מותק, ביי.